שלום, אני שמעון דורני מאסתטיק סנטר, הבעלים של אסתטיק סנטר, ועובד כבר 25 שנה נשוי באושר לרינה. יש לנו 5 ילדים ואנחנו נוסעים באושר ועובדים גם באושר וביחד כבר 25 שנה. זה דבר נדיר, אבל יש את הדברים האלה, צריך להאמין. אנחנו מאוד מסתדרים יפה. אני עובד מגוון רחב של דברים, כמו למשל הסרת שיער בלייזר, אני עושה ניתוחים כירורגיים, ציפורן חודרנית, יבלת חודרנית, אני גם מרפא בציפורניים פטרתיות, שזה לוקח באמת תקופה ארוכה, ואנחנו גם את זה עושים, מתמחים, אנחנו מורידים פלולות מהגוף, נקודות חן, נמשים שמפריעים. אנחנו עושים בקיצור עוד הרבה דברים פה במקום הזה, על 25 שנה. תודה רבה.